יאללה ג'ולי, מהר, אנחנו מתחתנים היום, את זוכרת, כן? תתארגני. ממי, את יוצאת? בחורה מבית טוב צריכה להיות יפה ולשתוק הרבה. בחורה מבית טוב צריכה להיות תמימה ולשתוק הרבה. אם תגלי לו מה בליבך, אם תשאלי אותו למה ואיך, אולי יקום הוא וילך. אל תדברי על קבח, יש חגיגה, אומרים בעיר מסיבה, אומרים מה היא התחתנה, חגגנו עד אור הבוקר, יש לה סיבה, ההוא הולך וזה בא, גם לך תהיה חתונה. אומרים שבעל זה אושר, רק האחד יקשיב לך, הוא המיוחד, רק האחד יבין אותך, הוא שלך לעד, הוא ייקח אותך ותיסעו מכאן אל העיר הגדולה, אל החופה, אל הגאולה. ממי, עוד פעם את חולמת. נו ממי, את היחידה עם השמלה בצבע הזה, כבר החלפת 7 שמלות בצבע הזה. יאללה, מהר. אבל הוא לא מבין אותי. חכה נראה את החליפה שלך. איזה שמלה אני אלבש? הוא לא נלבש בסוף שמלה בצבע אפרסק או צהוב בננה. זה לא מצחיק. רגע, אבל איזה נעליים אני אנעל? אתה יודע ג'אי? ג'אי. ג'וליה, ספרי לנו, איך שיצא לך נישואין? אמא, מה זה נישואין? נישואים זה שאומרים לך תתחתן עם זאת ועם זאת ועם זאת. איך מגעילות, איפה נשים את הטבעת? על הלולב? והלולב מתלבלב וקמח, מלא קמחים של קמח. רגע, ג'וליה, אז איך הוא הציע לך? וואי, אל תשאלי אפילו איך הוא השקיע. הוא לקח אותי לאיזה צימר בצפון, פשוט מקום מדהים, בעיצוב אריסטוקרטי. הוא הפריח לי יונים, כל החדר היה מלא תמונות יפות ומצופי זהב. ואז פתאום בהפתעה הוא שאל אותי, ג'ולי, את תנסי לי? נו, ומה ענית לו? ג'ולי, תוכלי לבוא שאני מחכה לך. יאללה, שתבוא כבר, תגיד לו שהיא יפה בכל מצב, שתבוא כבר, זה לא לעניין הדבר הזה. אוף, נמאס לי. בסוף לא נתחתן אולי. טוב, נתחתן בכל מקרה. זה לא לעניין אבל. כן, זה ממש לא לעניין. זה ממש, אבל ממש לא לעניין. איי. יאללה, עושים תחרות ריצה? אני עוקף אותך. לא, אני ראשון. זוז. נו. ממי, את מוכנה? 2 דקות. בסדר. שי, תגיד, איך יצאת לג'ולי להתחתן? היינו בדרך להורים שלה, והיה איזה פאנצ'ר בדרך, ובאתי להחליף את הגלגל, מסתבר שאני יודע, ואז קראתי ברך, הייתי כבר עם השייבה ביד, ואז היא יצאה. אז אמרתי לה, רוצה תחתן, לא תחתן. מה, ככה וזה? משהו כזה נראה לי, מה שהיא הציעה לי. נו, שי וג'ולי, אתם מוכנים? כן, יאללה, תגיד לדי-ג'יי להניע את החתונה. אולי הלילה אני ואת סתם נרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. אולי הלילה אני ואת, רק אני ואת, סתם אני ואת.
מנסה להבין מה קורה לי הלילה, מחפש למצוא לי סימנים, אולי את היית או סימני למעלה, וזורם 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 עד שיקח אותי הזמן שלאן ייקח, ונושם והוזה והולך, האם אלייך זה מושך אותי עד לך? אולי הלילה אני ואת סתם נרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. אולי הלילה אני ואת, רק אני ואת, סתם אני ואת. אולי הלילה אני ואת סתם נרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. אולי הלילה אני ואת, רק אני ואת, סתם אני ואת. תמיד רציתי להבין מה יקרה שהזמן יתקתק לי בדלת, ונצא לעוד לילה שמזמין גם אותך גם אותי אל שמיים בתכלת, וזורם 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 עד שיקח אותי הזמן שלאן ייקח, ונושם והוזה והולך, האם אלייך זה מושך אותי עד לך? אולי הלילה אני ואת סתם נרקוד ונצחק, נשתולל עד הבוקר. אולי הלילה אני ואת, רק אני ואת, סתם אני ואת. אולי הלילה